מתחתנים שבוע אחרינו. והערב ארבעתנו הולכים לקולנוע לחגוג את אירוסנו. נדמה לי שהם באים. שלום, דופה. צביצי? בחיי שזו צביצי. קיבלתי את ההזמנה שלך לחתונה. אני כל כך שמחה שאת סוף סוף מתחתנת. תכירי, זהו ברטולדו, איטלקי. מדבר רק איטלקי. מולטו ליאטו. מדבר רק איטלקי. האבא? אני החתן. סליחה, זה מפני שאתה נראה כל כך... חולה. לא זקן, חולה. תהיה בריא. לא. צביצי חברה טובה שלי מילדות. פעם גם היא גרה פה, אחר כך עברה לבילה מחוץ לעיר. מאז אנחנו בשבילה אקזוטיקה. מבקרת פעם בשנתיים. את הרי יודעת כמה אני עסוקה. אבל החתונה שלי את מוכרחה לבוא. זהו, שיומיים לפני זה אני נוסעת לקפרי עם ברטולדו. אז עברתי כאן ונכנסתי לאחל לך מזל טוב. כן? שלום. שלום. טרודה, תכירי, זאת צביצי, חברה טובה שלי מילדות פעם. גם היא גרה פה, עכשיו היא בווילה. נעים מאוד, טרודה. קרום. נעים מאוד, זהו ברטולדו, איטלקי. מולטו ליאטו. נדמה לי שאני זוכר אותך במורפל. היית ככה מאוד קטנה כשעברתם דירה מכאן, אה? בת שבע. בת שבע, וכבר עברה לגור בווילה מחוץ לעיר. תארו לעצמכם. ועכשיו היא נוסעת. לאיפה? לקפרי. רק לשבועיים. אני נורא דחוקה בזמן. והיא אפילו לא תוכל לבוא לחתונה שלי. אגב, גם קרום וטרודה הולכים להתחתן. בראבו, תתחתנו! תולידו פה קצת. נוליד, בטח שנוליד, בשמחה. עכשיו אנחנו תכננו ללכת יחד לקולנוע, צביצי, תצטרפו. אני נורא דחוקה בזמן. אני הבטחתי לברטולדו זכייה לילית בהיל. סקוזי. Toccando, voglio andare, vorrei strappare una teta sotto l'alguano. Due minuti, Bertoldino, comportati come si deve. Mi hanno rotto le balle, ho questi schifosi. Ti voglio scopare a Lidl, eh? Basta, Bertoldo, no! Ti fai culo. Italki. A te te gruppo? A ce n'inza masciu io te po. Ma la po. Beh, bachur se kibalt. Tu gatti. Ugatti? נו, מילא שיהיה עוגתי. הוא לפחות נראה שקט. חלש, לא שקט, חלש. מדונה מיה סנטו! תספדו פי פרטרה כי סקופו דבנתי הכועס, תסורצ'י! הבשת! בקה, ברטולדו, נו! ארסה, חרמן! ארסה! נו, סי, סי, ארסה, ארסה! אי אפשר איתם. אני אומרת לכם שאי אפשר איתם. הפיל לי כפתור! איך שלא יהיה, עוגתי, שמור על דופה, מגיע לה אחרי כל כך הרבה שנים של בדידות. אני אף פעם לא התלוננתי. אז למה הפנים שלך אפורים כל כך? ולמה בעיניים שלך לא דולה כלום? לא, את התלוננת, ובצדק התלוננת. את בכית בלילות. את לא יכולת להירדם בגלל ההרגשה החונקת הזאת בגרון שגם לך מגיע משהו, משהו. והנה המשהו. סליחה, באיזה צבע היה הכפתור? אולי הוא התגלגל לפרוזדור. כן, אבל באיזה צבע הוא היה? פייצוי, צבי, אנדיאמו. לא תספרוצו סול סופית, אתו תוכלי תאוכווין לפנטלוני. ובאסת, פייה, באסת, פייה, באסת, פייה, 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 Mamma mia! Hai del chi male? Indiani! Sweetie! Oh mamma! Oh mamma! Oddio! Operazione mia, mia! Mamma! די, באסת ברטולדו? לא. טוב, אני מוכרחה ללכת. הוא כמו חתול. מה אכפת לו ממקום פומבי?
בייחוד שהוא לא בארץ שלו. מזל טוב לכולכם. מגיע לכם. לכולכם. מעמד שמגיע. אבנתי! מה בפנקולו קולנלו רוקאסה? אמן! שלום, ליטי! ותודה שבאת! ואת אבוי לבקר! הכפתור! הכפתור? נו, כפתור! כפתור! מה יש? לא ראיתם אף פעם כפתור? השאירה פה באוויר ריח דק, ריח של מקום רחוק. האף שלי סתום. לו הייתי משתמשת גם אני בסבון, סבון תוצרת חוץ כמוה, היה גם לי ריח דק של מקום רחוק. טוב, נלך כבר לקולנוע, אנחנו נחרים.